שלח לי היום. איזה יום! כולם ביחד! הפיינה פורחת כל היום. איזה יום! גילי, כן, אמא. אני לא אמא שלך. אז מי את? אני היוצרת שלך. אז מי אמא שלי? אמא שלך היא מיטל, ואת הולכת להפוך להיות כוכבת קולנוע. כוכבת. אני טולי הכוכבת. אז מתי אני נוסעת? מחר בבוקר. באווירון? לא, בדואר ישראל. מקווה שאני לא אלך שם לאיבוד. לא, אנחנו נשלח אותך בחבילה יפה, ואנחנו ניפרד לשלום. ואת תבואי לבקר אותי? אני אעקוב אחרייך בפייסבוק. יש לך פייסבוק? מיטל, תפתחי לי מהר פייסבוק, אני צריכה פייסבוק. אני מתרגשת. אנחנו נתכתב בוואטסאפ. טוב, סבבה, את מביאה לי גם פלאפון, אני מקווה, כן? אייפון 5S. אז יאללה, ניפרד בנשיקה? טוב, איזו התרגשות.